ברוכים הבאים לעוד פרק בתוכנית מדברים תכלס על כסף, עסקים והתפתחות אישית. אני עמרי כהן והיום אני הולך להראות לכם איך להתמודד עם האתגר של המעבר בין לקבל החלטה לעשות משהו לבין לעשות אותו בפועל. בעצם אם נסתכל על זה, הרבה אנשים מקבלים החלטה לעשות משהו ואז הם בעצם צריכים לעשות אותו. העניין הוא שיש איזשהו פער בין השניים, כי הרי כמה אנשים למשל רוצים להיות עשירים? כמה אנשים רוצים להצליח עם העסק שלהם? כמה אנשים רוצים להתחיל לעשות דיאטה? כמה אנשים רוצים להתחיל להתנהג אחרת במערכות היחסים שיש להם עם בן או בת הזוג? כמה אנשים רוצים להתחיל להתנהל אחרת עם הילדים שלהם? כמה אנשים רוצים להתחיל לקרוא ספר כל יום? כמה אנשים... וכו' וכו' וכו'. בסופו של דבר אנחנו יכולים לקבל מלא החלטות, אבל בפועל יש לנו אתגר מאוד מאוד גדול בלעשות את הדברים. אז אני לא אכנס בסרטון הזה לאיך מקבלים החלטה נכונה שבאמת מניעה לפעולה, אלא אני רוצה לדבר יותר על העניין הזה של הפער בין ההחלטה לבין לעשות, ולאו דווקא בצד המנטלי. היום בסרטון הזה אני רוצה לתת לכם טריק מעשי שיעזור לכם פשוט מאוד להתניע ולצאת לדרך כמה שיותר מהר בין קבלת ההחלטה לבין הרגע שבו אתם מתחילים לעשות. הטריק הזה נקרא חוק 5 הדקות. הרעיון הוא מאוד פשוט. ברגע שקיבלתם החלטה, באותו הרגע, לא משנה מה אתם עושים, אתם מתחילים לעשות את הפעולה שקיבלתם החלטה לגביה 5 דקות. זה אומר שאם אני עכשיו קיבלתי החלטה שאני רוצה מעכשיו להתאמן כל יום, עכשיו אני אצא החוצה, אני אשים בגדי ספורט, אצא החוצה ויתחיל ללכת 5 דקות. עכשיו הרעיון הוא לא ללכת 5 דקות אם קיבלתי החלטה ללכת 30 דקות בכל יום, כן? אבל הרעיון הוא שאני אתחיל ב-5 דקות, אני אגיד לעצמי, יודע מה? רק 5 דקות. רק 5 דקות זה כל מה שאתה צריך לעשות, וזה יהיה בסדר להפסיק אחרי, כי אני רק מתחיל. אני רוצה להתחיל בקטן. מצד שני, קורה משהו מעניין. אחרי שאתם הולכים 5 דקות, אתם אומרים לעצמכם כבר, טוב, נו, כבר התחלתי, אני בדרך, יאללה, בוא נתקדם. ואז אתם מוצאים את עצמכם, מגיעים למה שעשיתם, מגיעים להחלטה שלכם, מגיעים למה שרציתם לעשות מלכתחילה. אבל אם הייתם אומרים לעצמכם, לא, אני יוצא עכשיו ל-30 דקות, גדול מדי, מורכב מדי, מפחיד מדי, אתם לא יודעים אם אתם מסוגלים, אתם פשוט מאוד דוחים את העניין. אבל אם אתם מתחילים בחוק 5 הדקות, זה הופך להיות הרבה יותר קל, כי אתה אומר לנו ברצינות 5 דקות, אני עכשיו עושה את זה ככה. יופי, אז אם אתה עושה את זה ככה, לך תעשה את זה ככה, ולאט לאט המוטיבציה תיווצר תוך כדי תנועה, וזה יאפשר לך להגיע למה שאתה רוצה. אותו הדבר בעבודה. אתם רוצים לכתוב איזשהו פוסט לפייסבוק, אבל אתם אומרים, בוא, אני רוצה להעלות פוסט כל יום, ואני לא יודע עכשיו אם אני אצליח לכתוב את כל הדברים ואת כל הפוסטים. תקשיבו, שבו מול המחשב, תגידו לעצמכם 5 דקות, זה כל מה שאני נותן לעצמי בשביל לכתוב את הפוסט הזה. יצא משהו, יופי. לא יצא, אני אשב אחרי זה. אבל פשוט תנו לעצמכם 5 דקות. שבו מול המחשב, ופשוט תתחילו לכתוב את כל מה שעולה לכם לראש. אותו הדבר לגבי כל דבר בחיים שלכם, כל הרגל שאתם רוצים, כל משהו שאתם רוצים לפתח, פשוט מאוד, תתחילו ב-5 דקות בלבד. רוצים לנקות את כל הבית? תגידו לעצמכם, אני הולך לנקות רק 5 דקות. ב-5 דקות האלה, מה שהספקתם, יופי. רוצים להפסיק אחרי? תפסיקו. אבל אם כבר תרגישו שצברתם את המומנטום הזה, שזה בדיוק מה ש-5 הדקות האלה נועדו לעשות, אתם תראו שכבר יהיה לכם חשק אוטומטי לבוא ולהמשיך ולסיים, כי אחרי 5 דקות, אתם מתחילים להרגיש אחרת. נגיד ואתם, הבית בבלגן מטורף, ואתם מתחילים לסדר אותו רק 5 דקות. אחרי 5 דקות אתם מסדרים מקום מסוים ואתם פתאום רואים את ההבדל בין המקום שסידרתם לבין כל השאר. איזה כיף זה לראות מקום מסודר לעומת מקום מבולגן. פתאום יש לכם את המוטיבציה לסדר את כל הבית ואתם ממשיכים. אתם רוצים לצאת לאימון החוצה? ל-30 דקות, רק 5 דקות. יצאתם החוצה, שמתם כבר בגדים, התארגנתם, יצאתם החוצה, הלכתם 5 דקות, התחלתם להרגיש את האנרגיה, גם שמעתם מוזיקה טובה, הרגש שלכם התחיל להתעורר, התחלתם לצבור מומנטום. נראה לכם שאחרי 5 דקות אתם תחזרו הביתה? סיכויים קלושים. כבר התלבשתם, התארגנתם, יצאתם החוצה, אתם בבית רב של מוזיקה, והאנרגיה שלכם בשיא, אתם תעצרו? לא, אתם תמשיכו את ה-30 דקות. 5 דקות. זה כל מה שאתם צריכים כדי לפתח הרגלים חדשים. שימו לעצמכם כמטרה עכשיו, מה אתם רוצים לפתח? איזה הרגל חדש אתם רוצים להכניס לחיים שלכם? ותתחילו עכשיו ב-5 דקות. אתם תראו שאחרי זה יהיה לכם חשק לעשות בדיוק את מה שתכננתם, בדיוק לפי ההחלטה שלכם. אם אהבתם את הסרטון הזה, אני מזמין אתכם ללחוץ לייק ולכתוב לי בתגובות כאן למטה, מהי ההחלטה שקיבלתם ומה אתם רוצים להשיג, ואפילו אני אשמח שתכתבו לי את התגובה אחרי שתעשו את 5 דקות הראשונות,
ותכתבו לי ממש איך הרגשתם, ואם זה עזר לכם, ואיך זה עזר לכם, אני אשמח לשמוע. אחרי שתעשו את זה, תלחצו כאן, ותרשמו לערוץ שלי. תלחצו כאן, ותצפו בסרטון הבא. בכל שבוע אני מפרסם סרטון חדש, ואני ממש אשמח לראות אתכם בקהילה שלי. אני אראה אתכם בסרטונים הבאים.